הדקה הראשונה ממרחק של גרונבין, הולכת החוצה, אבל ארצי זוכה מן ההפקר. השתיים הראשונות שלו הערב. לדאוסון יש כבר יותר, יש לו שלשה אחת מוצלחת, ועכשיו יש לו חדירה עם הוצאה, עם ארצי, עם השלשה, עם הנקודות, עם הבועל חולון, נקודה של השאר, עם הפוסט-אפ. כדור הזה הולך איכשהו לארצי, יכול פתאום להרים שלשה, אבל מעדיף פוסט-אפ על פריצקי, חצי מרחק. לאופן, ארצי, פתיחה טובה גם שלו. גנט. נועה, אנחנו איתך לעדכון. אז כן, גיל, לא מובן מאליו שאנחנו רואים כאן את נטע סגל על הפרקט, רגע, בוא נסיים את המהלך הזה. מה זה מהלך? איירה לי שלא פתח בחמישייה, כן פותח בזו של המחצית השנייה. יחד עם פריצקי שם, והנה ארצי, בקלות. דאוסון, הנה עוד שלשה פנויה, הפעם זה ארצי. ארצי, 19. דאוסון, בן 30 ויומיים. כדור טוב לארצי. סגל היה חייב, אבל עוד שם באובר... לא היה חסר הרבה בצד השני. ארצי, קרוב אל הדן. זה גם טוב. והחדרה השלישית קבוצתית כבר של באר שבע. והוא הגיע. אולי שחזור של העניין הזה. או שארצי. 5 נקודות.